השערות אלה מדגימות את אוכלת בגדי הים, קוטקס, מפעל שהוא בין הגדולים שביצרני בגדי הים בארץ. אז הנה מקצת הדגמים שהוצגו השבוע בקוטקס. זה יציון אין פון קוטקס. קוטקס היה שם, שם בעולם. היו מגיעים למקומות שלא ידעו איפה זה ישראל, אבל ידעו מה זה קוטקס. כל העולם הלך אחריה, חיכה לראות מה היא עושה. אבל בעברת גוטליב יש גם משהו טרגי, מין סיפור יווני כזה.